אהלן חברים וברוכים הבאים לשביל ישראל. מקטע אחרון של לונלי פלג מהכינרת עד תל אביב. נכון. עם מועד הנבד. עם מועד הנבד. לייקים, תגובות, שיתופים, התחלנו. מה קורה, אוהדי? איי, אז מה מתחילים? התחלנו. מתרגש לחזור לשביל? וואו, איזה חלום. איזה חלום. מועד כבר סיים את השביל, לי נשאר את המקטע האחרון, שזה מכינרת לתל אביב. התחלנו היום בירדנית, לכיוון סני, שזה מקום סופר מגניב. מועד כבר שעה, מספר לי עליו. משם נמשיך להר תבור, עולים את הכרמל, יורדים, ומי אין עוד, אנחנו נמשיך לכיוון החוף. ואז ג'אסר הזרקה כל הדרך עד תל אביב. תל אביב, ואז זהו, סיימנו את שביל ישראל. ספיק. אוקיי, החניון הכי יפה של שביל ישראל, לדעתי, גן הבר של סני, כמו שאתם רואים, קצת אחרי נחל יבניאל. יש לכם פה את המקום הזה באמצע שום מקום, יש פה גם מעיין, גם מקום טוב מאוד לישון בו לשביליסטים. יש פה גם בר עם ערק תמידי וספרייה למי שרוצה ומקלחת. אפילו מעיין עם מים יפהפיים. נפץ המעיין? דחוף, דחוף. אפשר לעשות לך תמונת לונלי? תנועת לונלי? רגע, איך המים? המים מעולים. וואלה, אני גם נשמע. המים מעולים. קצת נשתה. אין על החיוך הזה, אין. וואו, קפוא. מדי, איך היה? וואו, איזה מים מעולים. ככה להיכנס באמצע יום הליכה. מחכה לנו עוד עלייה קשה, אבל שלא תחשוב שאתה פה באת לנוח. גם פנן. את האמת שאחרי המדבר הכל קל. כי אני התחלתי מתל אביב, מדבר ועשת הצפון, אז באמת מי שעושה את המדבר זה הכל... גם יש פה צל, שזה קצת שונה. יש צל, ובאמת, המקום של סני, כאילו באמצע יום ההליכה, להגיע, להתפנן, קפה, טבילה, נראה לי אפשר להמשיך את היום. לחיים. לחיים, לחיים. הגענו לחללית, יש פה נוף יפהפה של... כל הכינרת והיישובים מסביב. תאמת שזה הטיפוס הראשון שאפשר להגיד שהיה לנו היום, משהו כמו שעה, מסני פחות או יותר. שווה להגיע לכאן, לעשות עצירה, להסתכל על הנוף. את האמת שלקחנו את הזמן היום, אז נראה לי שנצטרך ללכת טיפה יותר מהר. אני ואוהד מהבוקר אומרים שאיזה אושר זה לחזור לשביל ישראל. אני אומר את זה גם בהרצאה שלי, שזה אחד המסעות הכי מרגשים והכי יפים שעשיתי בחיים שלי. אז אני ממש מאושר לחזור. ואנשים שואלים כמה הולכים ביום וקצב, איפה ישנים, אז באמת תלו רק בכם. שביל ישראל מחולק למלא מקטעים, כמה שאתם רוצים ללכת ביום ובקצב, מתי אתם קמים. אותו דבר בקשר לאיפה ישנים, תלוי איפה בצפון, יש הרבה מלאכי שביל, בדרום פעם ונטיפה פחות, בגלל זה מומלץ להביא אוהל. ועכשיו הגענו ל... אין אולם! שזה מעיין, ואין סיכוי שאני נכנס אליו. לא, זה המעיין, אחי. כי זה לא נראה סחי, אחי. לא, זה סחי אם אתה עוד הנבד. אבל אם אתה רוצה משהו צלול, אז יש לך פה פתח. אוקיי. ופה פתח. מגניב. ואפשר לשחות מפה ולצאת מאחור השני. שזה אתה קונה? חשוב, קפה. מה אתה אומר על אין רחש? וואו, זה... אני מבסוט כי זה מעיין שמגלים תוך כדי, לא היה לי מושג שהוא פה, והוא צלול ברמות שאין דברים כאלה, המים ממש טעימים מתוך הנביאה, אז מוזמנים לבוא לפה להתרענן, גם יש הרבה צל, אנחנו לקראת השקיעה. Life is good. מטה, 5 בבוקר. בוקר טוב, התחלנו את היום בטיפוס על הר תבור, אנחנו עם טל, שזה הבחור שירח אותנו, אז כן, תתכוננו, יהיה לכם חתיכת טיפוס להתחיל אותו את היום, ועוד חושב על החיים, נהנה. אל דברו איתי לפני ששתיתי קפה.
לי את הכל. בכל מקרה, אנחנו הגענו לפסגה של הר תבור, אחרי פחות או יותר שעה וחצי של טיפוס. אפשר לראות את הזריחה היפהפייה, נוף מדהים, יש פה את המנזר מאחורה. הר מתנסה לגובה של 562 מטר, וזה בעצם הר שהוא יחידני, הוא פשוט מאוד נמצא לבד, עם נוף יפהפה, הליכה בתוך היער שנקרת על ידי האוטומנים שהם שלטו פה, אבל אנחנו שיקמנו אותו כמה שאפשר. ועד אמר משהו בדרך שאת האמת ריגש אותי, ואני רוצה שיחלוק עם כולם. האמת, העלייה הזאת לא קלה בכלל, אתם קמים בבוקר, מתחילים בעלייה מאוד תלולה, אבל אני חייב להגיד שפשוט כיף שגרה של לקום בבוקר ולצעוד, והנה השמש בדיוק זורחת, וזה חלום חיים. טל הביא אותנו למעיין ליד הבית שלו, ואז תראו מה יש לנו פה. איך יורדים פה, אבל? אוי, טבילה של בוקר. מדהים. מדהים, מדהים. איזה מים, אחי, תודה. כיף, אחי. וואי, גנדן. תבואו תמיד. תבואו תמיד, יאללה, חזרה לשביל. אנחנו עכשיו ביער קריית אתא, שסך הכל נשארו לנו 10 קילומטרים עד סוף המקטע, 12 בצהריים, וואלה, לא נורא בכלל, אנחנו מתקתקים את זה עם הקצב הליכה של פלג. אני חייב להגיד שמלאכי שביל זה חלק כל כך חשוב בהליכת השביל, ובכללי, בזמן ההליכה, פתחו את הראש, דברו עם אנשים, גם אם זה מקומיים וגם אם זה סתם עוברי אורח, אבל יש פה עוד המון מה לראות ועוד המון אנשים להכיר עם סגנון חיים שונה לגמרי. הגענו לעין הסוסים, מעיין שאת האמת מפתיע, כי לא היה לי מושג שהוא כזה יפה, ואוהד אמר לי, הייתי פה, מעיין ענק. ומי שמכיר אותו, הוא לא הבחור הכי רציני. ואז אמרתי לו, הוא פיצי. הוא אומר לי, לא, באמת ענק. הוא באמת ענק, ויש פה מים סולים, ויפה פה. אז יאללה, הפסקה לא מתוכננת. ממליץ לא לבוא שישי צהריים, למה מפוצץ פה באנשים, אבל יש דוכן שמוכר לי מעין. עוד ממש שנייה אנחנו מגיעים למקום סופר מגניב, אפשר לראות את הנחל פה מצד שמאל, נחל ציפורי, 32 קילומטר, זורם כל השנה, ונראה לי שאני אמשיך עם הפינת טיפים. אז הטיפ שלי זה תעשו מתיחות, אחרי יום הליכה, ויקחו את הרבע שעה הזו באמת לתת לגוף שלכם בחזרה, כי הוא עבד סופר קשה. ואוהד, יש לך טיפ? כמה דברים חשובים שקל לשכוח, מקלות הליכה, שלוקר מנגיש את המים, עולר תמיד פה בכיס, פנס ראש ותהנו מרחק. כל הדברים שאין לי. מינימליזם. איפה אנחנו עד? הלכנו עכשיו בנחל ציפורי, אחרי מעיין הסוסים, ועכשיו אנחנו בתחנת הנזירים, תחנת קמח שנבנתה בתקופה העות'מאנית. הייתה פעילה עד המאה ה-20, היו בנזירים, והיא ננטשה. והייתי אומר ששווה לכם להגיע, אבל אין לכם ברירה, כי זה על השביל. אין לכם ברירה. אבל אחלה מקום לפיקניק, אם עוד לא עשיתם עצירת קפה, אכלתם צהריים, עוד מעט ממש. נגיע למהלך שביל שלנו. זה טל, מי שהולך לארח אותנו היום. ונראה לי בגדול התוכנית זה עכשיו ללכת, להתקלח, לאכול משהו טוב, לנוח, אולי איזה דרינק קטן בבר של הקיבוץ, כי מחר אנחנו קמים סופר מוקדם, עם הזריחה, ומתחילים לטפס את הכרמל. בוקר טוב, אוהדי. אני נוף הרבה יותר יפה. אמרתי, הפתעה. מסיק, הישר מארצות הברית, הצטרף אלינו למקטע של היום. התחלנו ממש מוקדם, הם הולכים לטפס את הגרמל, ואנחנו רוצים להגיע עד אחרי טיפה אין עוד, אז זה יכול להיות יום ארוך, אבל אני בטוח שנצליח. We full of life, you keep the change, they hate and say we went and change, I stay the same, you must be blinded by the lights, you must be blinded by the lights. מה שאני אוהב בהליכה הזו, זה למרות שדי חם, הולכים בתוך היערות של הכרמל, אז יש צל, ואז מדי פעם נפתח חלון לנוף, איזה קשת בענן. בניגוד לדרום, בצפון עוברים בהרבה מאוד יישובים, עברנו עכשיו באוספיה, שמנו שם ארוחת בוקר באיזה מאפייה, שזה נחמד, כזה צריך לסחוב הרבה אוכל, ואנחנו הולכים על הכרמל, ושהכרמל, ההר עצמו הוא חלק מרכס
הרי השומרון. הרי השומרון, נכון, קראנו את זה בבוקר. אף אחד לא ידע את זה, את האמת מאיתנו. והוא בגובה של 546 מטר. זה הרבה מאוד. זה הרבה מאוד, הוא הר שהכי קרוב לים התיכון. יש פה הרבה מאוד צמחייה, וגם הרבה מאוד בעלי חיים בגלל זה. תראו לאיפה הגענו. תצפית על הים התיכון. מי שמגיע מהצפון. פעם ראשונה שרואים את הים, שזה אירוע די מרגש. חבר'ה, היום יש לנו שתי עליות די קשות. את העלייה הראשונה התחלנו באור ראשון פחות או יותר, ועכשיו העלייה השנייה היא עלייה די מתמשכת, את כל הרכס מטפסים. קצר, יום מושלם, רק תתחילו אותו מוקדם. כמו שאפשר לראות, הים ברקע, השמש מתחילה לרדת, האמת שעשינו לנו עצירה ארוכה, פננו מתחת לאיזה עץ, אנחנו ממש מטר מעין עוד, שעין עוד, זה כפר אמנים, לפני שנה פחות או יותר, עשיתי road trip בארץ, וחלק מה-road trip ישנתי פה אצל ידידה, אז גם אני מספר על הכפר, ונראה לי שנמשיך ללכת, נראה לי שנמשיך ללכת, עד שימאס לנו, או עד שנמצא מקום לישון אחד מהשתיים. התחלתי לספר לכם איפה ישנו אתמול, אבא של מסיק אמור להקפיץ לנו ארוחת ערב, אבל אז הוא אמר בואו כבר אליי, נלך לאיזה מסעדה עוד טובה, נעשה סוואט לודג'. אבא של מסיק, אלי מסיק, עושה טקסים, סוואט לודג' זה טקס אינדיאני, יושבים בתוך אוהל קטן עם מלא אבנים חמות במשך שעתיים וחצי, זה טקס שמשחררים, שמרפים, שמדברים, שמשתפים, טקס לא קל, עשיתי אותו בעבר, אבל לעשות אותו כחלק משביל ישראל זה פשוט הרגיש כל כך נכון, אז אני ממש שמח שעשינו את זה. וזה גם חלק גדול של מסע, אנחנו יודעים איפה אנחנו מתחילים, אנחנו לא יודעים מה יהיה בהמשך הדרך, ואני מדבר על זה הרבה בהרצאה שלי, על בעצם לתת לנו את האפשרות לתת למסע, לעשות דברים חדשים, לאתגר את עצמנו, לצאת מאזור הנוחות. אז הסווט היה מדהים, וחברים הצטרפו אלינו היום. ואם כבר אני מדבר על הנושא הזה, הרי זה לא סוד ששביל ישראל זה מסע שהוא פיזי, שהוא מסע שהוא לא פשוט, אבל אני חושב שהוא גם מסע מעצב. כולם כבר היום יודעים את הקשר בין טבע לפעילות ספורטיבית לאושר, ואני חושב ששביל ישראל באמת מכניס הכל ביחד, בנוסף, המפגש עם האנשים לאורך הדרך, ובגלל זה אני חושב שהוא מסע כל כך חשוב לכל מי שגר בישראל. אמרתי, זה אחד המסעות הכי מרגשים והכי יפים שעשיתי בחיים שלי, ואני באמת כמו ניצר בחום. ואנחנו ברמת הנדיב. וואו, לא קלטתי שצולמתי. בטח, פרץ הצטרף אלינו. רוני, את רוני פגשנו לאורך הדרך, גם עושה את השביל. שלום, אותך אני לא מכיר. פלג, מה שלומך מאיר? אני מכיר אותך מאיזה תוכנית טלוויזיה שראיתי. איזה כיף לי. כן. איך אתה? אני מצוין. איזה כיף. ברוך השם. נכון, ולידור, בת זוג של פרץ, ומסיקה שהתרגלתם אליו, וזה אנו. זהו, יש לנו יום יחסית קצר. כן, אנחנו בעיקר הולכים ברמת הנדיב עד ג'סר א-זרקא. וואו. ומשם ממשיכים עד לחדרה, אמרנו. נראה לי חדרה. כן, בעזרת השם. בעזרת השם. הגענו לג'סר א-זרקא בדיוק אחרי ישיבה נהדרת לארוחת צהריים, ככה פתחנו שולחן עם ג'סר א-זרקא כפר דייגים עד היום. פשוט מהמם פה, היום אנחנו ממשיכים ללכת עד חדרה. כן, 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 כבר רואים את הארובות. אין בכלל צל, כל הדרך. אז חשוב מאוד, קרם הגנה, כובעים, אפילו איזה סנדל ככה מדי פעם לעשות קפיצה למים. איזה כיף ריח של ים. תראו איזה יופי, מג'סר א-זרקא הלכנו על החול עד שהגענו לקיסריה, לנמל העתיק. את האמת שמצאנו לנו איזה עד זית, נתפננו בצל, משם אתם תמשיכו לכיוון נחל חדרה שהוא יפהפה לארובות, בשנים האחרונות אפשר להיות שם קרישים. עכשיו הגענו למכמורת, יש כאן את החוף של קושי שהוא חבר של אוהד, אז נשען על החוף. ואיזה כיף זה לילה אחרון בשביל ישראל עם אנשים שאני אוהב. מחר אנחנו ממשיכים את המסע לכיוון תל אביב, נתראה בדרך.
זו דרך לפתוח את היום, תצפית על חוף געש, אפילו כמה גולשים במים, ובעצם אנחנו הולכים ללכת היום הרבה על הים, עד בעצם שנגיע לתל אביב, יום אחרון לשביל ישראל, חברים, ואני מקווה מאוד שאתם מתרגשים כמוני. בוקר טוב, מסיק. בוקר טוב. מה אתה אומר על הנוף? נשמע אחד התקפיות היפות. באמת יפה, אה? יש פה אחלה גל, נראה שהם נהנים, אבל גם אנחנו נהנים, זה בסדר. מה צריך יותר מלקום בבוקר וליצות, תאמין לי, ועוד ככה על החוף, המקטע הכי קל של שביל ישראל. באמת? מנתניה עד תל אביב, אחי, מה? כולם הולכים על החוף. הר סוף זה כאן למעלה, את האמת שהשביל עובר מעלינו בהר סוף. אנחנו החלטנו להמשיך לסעוד על החוף, גם ליהנות קצת מהצל לעוד איזה שעה. וגם חושבים שזה יותר נחמד. אבל עוד כמה קילומטרים קדימה שנתקרב להרצליה, השביל חוזר על החוף. לידור, למה אתה הולך לכיוון ההפוך? בעד הסיפה. למה? אתה להוביל את המסלול מחדש. נכון, שינינו כיוון. אז מסתבר שיש גדר, לא ידענו שהדרך חסומה, אז נמצאנו פה דרך לטפס את המצוק, נמצא איזה שביל שעולה למעלה, ואז נחבור לשביל ישראל. אנחנו ממש עברנו את הרצליה בדרך לתל אביב, הקילומטרים האחרונים של שביל ישראל. אני נראה לי מתרגש יותר מלונלי, כי הוא פה עומד לסיים את כל השביל, שזה אומר לחצות את כל ארץ ישראל. ברגל! וואו! איך הרגשה, לונלי? וואלה, מרגש. 1,100 קילומטרים מהצפון עד אילת, במקטעים כמה שיותר מקטעים, למה לא? אבל זהו, עכשיו אנחנו בתל אביב, רגע סופר מרגש, פלג, תודה רבה על ההזמנה. הגענו לתל אביב בשעה טובה, אני מסיים כאן את שביל ישראל אחרי יותר משנה. אני רוצה להגיד תודה ענקית קודם כל לאוהד. אח שלי שפו, אז הבן אדם הזה הלך 1,100 קילומטרים כל ארץ ישראל. גם אתה. אני אומר טוב. אז הלכנו את ארץ ישראל, תודה שהצטרפת, הכי אוהב אותך. אני מקווה שיצטרפת לעשות עוד דברים מדהימים ביחד. תודה ענקית לקפה טורקי אליט ולמטייל שחלק מהמסע. אני ממש מקווה שגרמנו לאנשים לצאת, לטייל בארץ, לחקור אותה, לגלות אותה. מהממת. אני לא יודע מאיפה יהיה הפרק הבא. גם איתי? בעזרת השם גם איתך. בטוח שזה מקום מגניב, איפשהו בארץ. לייקים, תגובות, שיתופים. סלמת.